יש אפשרות אולי לפתרון אחר, שהקואליציה הזאת תימשך, אבל בראשה יעמוד איש ליכוד אחר, לא בנימין נתניהו? לא, אני חושב שבסופו של דבר המשבר הזה יגיע לפתרון. יצטרכו הצדדים לשבת ולהחליט מה עושים, מכיוון שיש הסכם קואליציוני שלפיו בענייני תקשורת, כל המפלגות, כל הסיעות מיישרות קו עם הליכוד. זה מה שצריך להיות, זה מה שאנחנו מצפים שיהיה. זה סעיף שדרך אגב, אם מישהו הולך איתו לבגץ, יכול להיות שהיה נפסל. יכול להיות, אבל זה לא קרה. זה דבר נורא. זה לא קרה. הם חתמו כולם על ההסכם הזה. כולם חתמו, וזה מה שמחייב. משהו לא חוקי. מה שמראה קלות דעת בהסכם הזה. אגב, הייתה ביקורת קשה מאוד על כחלון שהוא חתם על ההסכם הזה. בשורה התחתונה, חתם. אמת. ולכן ראש הממשלה התאכזב מאוד לראות שלא כולם מקיימים את ההסכם הזה, או לא כולם מתכוונים לקיים את ההסכם הזה, ואני מניח שהוא יעמוד על כך שהוא יקוים. אבל ההסכם הזה באופן תיאורטי הוא הסכם בלתי חוקי. למשל, תאר לך שהוא רוצה להעביר הצעת חוק שאומרת שאסור אחרי חדשות היום לתת פרסומות לתוכניות טלוויזיה של החם. כן. אז לפי זה כל הקואליציה צריכה להצביע כי הליכוד רוצה. א', זה מה שקורה, אבל במסגרת הסכמים קואליציוניים יש נושאים שהם בליבה, שמחליטים עליהם מראש, וקובעים, זה לא בעיניי דבר לא חוקי. כל עוד הרעיון שאותו מתכוונים ליישם הוא רעיון חוקי כמובן, אז אני לא רואה בכך שום בעיה. בנימין נתניהו שנושא באחריות והוא מקבל את ההחלטות. לא, אבל אתה קורא היום בעיתונים, אתה קורא היום בעיתונים איך התקבלה ההחלטה הזאת. אני לא מכיר איש שלא מושפע מסביבתו. אבל הוא הפר הסכם, זה לא דבר פשוט. לא, ההסכם, בואו נזכור, ההסכם הקדומני הוא ההסכם הקואליציוני. לא, הוא הפר הסכם. זה ההסכם שהוא לא הפר. למה זה כל כך חשוב לכם ש... בוא נאמר כך, קודם כל אני חושב שאנחנו לקראת סיום מושב... הרי ביבי יזם את העניין הזה של התאגיד. אנחנו לקראת סיום מושב ארוך, מייגע, רווי יצרים, רווי חוקים. יכול להיות שיש פה עניין של מתח שעומד להתפוגג בקרוב. העניין של התאגיד כאמור היה חשוב לנתניהו ונכנס להסכם הקואליציונים הרבה לפני סיפורי החקירות וכו'. הוא חשוב לו לדעתי כי הוא רואה צורך לשנות את שוק התקשורת. הוא יזם. אגב, אתה יודע שהוא רב עם גלעד ארדן בדיוק על העניין הזה? שינוי העמדה הוא דבר שהוא במקומו, משום שאף אחד לא חולק, או לפחות אף אחד שאני שוחחתי איתו לא חולק, שההתנהלות של רשות השידור כשניתנה ההחלטה הזו הייתה שערורייתית במובנים רבים, חוסר יעילות, בזבזנות, דברים שבאמת... האחריות מופנית על מי שמינה את המנהלים שם, אגב, אחד מהם זה בנימין נתניהו. ואז הגיעה ההחלטה, אבל מאז חלו שינויים, והרשות באמת התייעלה, והרשות הייתה נכונה ללכת לשורה של צמצומים, וכיום ראש הממשלה סבור שלהמשיך עם הרשות מותר. אבל לא כל הציר משנים את העמדות. למה הוא ממשיך לטפל בזה אחרי שהוא ויתר על תיק התקשורת? בעצם אולי אפילו אסור לו לטפל בזה. לא, קודם כל הוא ראש הממשלה, הוא נושא באחריות לכל מה שמתחולל. זה לא שאסור לו לטפל בנושאים כאלה. בוודאי שהוא חייב להביע את דעתו, בוודאי שהוא חייב להוביל, כמו שהוא מוביל את כל הנושאים האחרים בממשלה.